היי, שלום לכולכם. היום אנחנו, לא אני כמובן, היום אישה מדהימה, חמתו של בן שלי, מכינה משבק הכי טעים שאפשר לתאר לכם. היא מודדת כרגע סולת, יש לה כוס, באיזה כוס שאתם עושים מודדים 3 כוסות של סולת. דבר ראשון, תקשיבו, המשבק שלה אני יכולה לאכול אותו במשך שבוע עם חתיכת לחם ונס קפה, זה דבר הכי מדהים שאפשר לתאר לכם. אני אסלם ואתן לכם את המתכון בדיוק מדויק מה היא שמה. זה קמח, כוס קמח, 3 כוסות סולת, כוס קמח. הכוס שאתם מודדים בו את הסולת, אותו דבר אתם מודדים בו את הקמח. היא טחנה בבית את האורז, ואת האורז לא טחון עד הסוף, הוא ממש כמו גרגירים כזה, נעים, כמו בדיוק גרגירים של הסוכר. 3 כפיות של אורז. עכשיו היא שמה סוכר, זה קצת מלח, קורט מלח, לא הרבה, קורט מלח. זה אתה, רגע נראה לכם איך נראה את האורז הטחון, כמו בדיוק סוכר. היא עכשיו מוסיפה סוכר, 3 כפיות של סוכר, 3 כפיות סוכר, 3 כפיות אורז, 3 כפיות שמן, קורט מלח, 3 כוסות סולת, כוס קמח. עכשיו היא מודדת מים. 1, 2, 3 כוסות מים. שמרים, שמת שמרים? עכשיו שמרים. שמה כף שמרים. כף מלאה של שמרים. עכשיו מערבבת, לתת לו לנוח לפחות חצי שעה, ואחר כך מתגנים בשמן עמוק. והכינה את הסירופ גם, היא עשתה סירופ סוכר, מים וקצת לימון וסוכר וניל, הכינה את הסירופ גם. עכשיו לתת לבצק לנוח ואחר כך נמשיך. הנה את המשבק, תראו איך הוא טפח, עבר חצי שעה לא יותר, אחר כך זה לא יהיה טוב. עכשיו היא מתחילה לטגן, שמה שמן במחבד, הנה זה הסירופ, סוכר ולימון, חתיכה לימון יציאה אותה, ומים וסוכר וניל, הרתיחה אותו חבל על הזמן, אין דברים כאלו. עכשיו תראו, יש לה את המכשיר, לא תקרבי אותו בפניו, הנה זה שק זילוף, שק זילוף עם הצנתר. הצנתר, זה את המשומן. כן, חבל על הזמן. שימנת אותו טיפה? לא. לא שימנת? עכשיו מתחילה לכם. את הבלילה סמיכה, היא לא... תנחי למטה נעבור. נראה אותנו, כן, הוא בסדר. הבלילה לא צריכה להיות רכה, זה בדיוק מה שצריך. עכשיו היא מתחילה, השמן חם צריך להיות. וואי, אין דברים כאלו, את המשבק אין דברים כאלו. אני עשיתי כמה פעמים, אבל זה לא אותו דבר כמו משבק של נאוה. אחד הטעימים, מדהים. לא הופכים את המשבק עד שתופס את עצמו, משאירים אותו בשמן עד שממש תופס את עצמו, לא מזיזים אותו. עכשיו אחרי שתפס את עצמו רק מתחילה לסובב אותו. וואו, מדהים. ואת הסירופ הוא לא קר ולא חם, הוא פושר. וגם אמרה לי משהו מדהים, שהבלילה, ברגע שהיא שמה אותה בשקית זילוף, היא לא מערבת את הבלילה. למה? שישאר כל הנפח, האוויר בפנים. היא משאירה אותה ככה וממלאה.
וואו, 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 מדהים. איך שהיא מוציאה מהשמן, ישר מכניסה לסירה. שהיא ככה יספוק, הוא חם, יספוק את השמן. עוד דקה יהיה מוכן. זה מכינים לחינה, מסדרים את המגשים, שיהיה במזל טוב אמן, בשעה טובה ומוצלחת, ולכל הרווקים ורווקות אמן. עוד לא נהיה. עוד לא נהיה, אבל הצד השני נהיה. לא, צריך לראות טיפה. כן. וואו, וואו. מדהים. עכשיו היא מכניסה את זה ישר. עכשיו אין זה כמה דקות. היא משאירה אותו כמה דקות בסירופ, שיספוק תחת כל הטעם. הנה עכשיו היא ממלאה עוד פעם, בעדינות לא מערבבת, שכל האוויר בפנים יישאר. זה סוד של המשבק. עכשיו השמן נהיה חם יותר, זה הולך יותר מהר, צ'יק צ'ק. כן, כן. אתי, תביא לי עוד מגש חד פעמי גדול שאני אשים את ה... תביא מה שאת רוצה, יאללה. הכל טוב, אלה שרצו לו. אני אוהבת את הגודל הזה.